פה זה גם טוב. הצהריים טובים, דודו צימנר, חברת לנדוליני סולושנס. יוני, אני לא ראיתי כמו הלך או לא. מיקרופון קרוב לך, בבקשה. אני אשמח, עכשיו, אתם שומעים? כן. אני חושב שליוני, שהיה פה עכשיו המון יכול לפני לשמוע את ההרצאה, כי זה יכול לתקן את החבר שלו לגבי קבלנים שעובדים איתו. אבל אם עשיתי את זה, עשיתי משהו טוב. אני די מתרגש להיות פה היום, לספר לכם את הסיפור של ברט, זה סיפור שגם אישית מאוד חשוב לי. אבל לפני שאנחנו מתחילים, הייתי שמח שכל מי שמעט לנו בלי עבודה ראשי בשבילו, שהוא משתמש בו הרבה, אם אתם יכולים להרים את היד. יפה מאוד. עכשיו כל מי שרוב מעט לנו הוא לצורך העניין אחד הכלים האחרונים, אם לא האחרון, שהוא משתמש בו בעבודה השותפת שלו. אוקיי. רק כדי לסבר את האוזן, אם היינו נפגשים לפני שנתיים והייתי יושב פה אצל מכבי, אני הייתי מרים את היד שלו בקבוצה השנייה. מטלב היה רחוק מלהיות אחד הכלים שהמשתמשים בו בעבודה השותפת. כל זה השתנה בזכות ברט, בואו נתחיל. קצת לפני שנספר על ברט, אני רוצה לספר לך בעצם מי אנחנו, זה המובן של פרופשיונל סרוויסס בתחום של אוטומציה חברות שמייצרות חומרה, צ'יפים או מערכות. פרונות אלינו הרבה פעמים שנעזור להם להגדיר ולבנות את הכלים האוטומטיים שרוצים לצלנו מהעבודה. אנחנו באים מהעולם של, כמו העולם של האובג'קט אוריינטד, מהעולם של דוטנט, ג'אווה, C++ וכדומה. לפני קצת פחות משנתיים, קיבלתי טלפון ממנהל של קבוצת ארץ בחברה בינלאומית גדולה. הוא קיבל את הקבוצה עם איזה מצב נתון. כל מי שמגיע מהעולם הזה, מהעולם של ארץ, של אנלוג, של האלגוריתמיקה, יודע את החשיבות של לייצר מדידות, לייצר הרבה הרבה דאטה בשביל האלגוריתמים, בשביל הקונפיגורציה של המערכת. יש המון המון חשיבות למספרים. לאורך הרבה זמן באותה הקבוצה לא היה להם מענה אוטומטי לייצור של מדידות, לייצור של דאטה בעבודה במעבדה בצורה נוחה. בנקודה מסוימת אחד המהנדסים בריסרצ' בעצם הבין שהוא לא מקבל מספיק מספרים בשביל לפתור את האלגוריתמים שלהם, בשביל לעשות את העבודה שלנו כמו שצריך. הוא ביוזמתו בעצם ייצר כלי קטן, מערכת, תוכנה קטנה שמבוססת על מאטלאב, אבל אין פיילס, שמאפשרת לייצר בעצם לעבוד מול המוצר של החברה, אותו מוצר ארף, מול הציוד של המעבדה, ובעצם לייצר מדידות בצורה אוטומטית. ייצר את הכלי הזה, כלי קטן, נתן אותו לחבר'ה שעובדים במעבדה, אמר להם, קחו את זה, תעשו לטובה, תחזרו אליי עם הרבה הרבה דאטה. אנשים במעבדה התחילו לעבוד עם הכלי. פתאום הוא שיש משהו שמייצר להם מדידות ונתונים בצורה אוטומטית במקום התהליך היחסית ידני שהם עשו לפני זה, ראו כי טוב, ורצו לייצר גם סוגים אחרים של דאטה בצורה אוטומטית. מכיוון שבעצם אותו מהנדס, אותו איש ריסרצ' שבעצם הרים את היוזמה, יצר מערכת שהייתה תפורה בשביל הצרכים שלו, היא לא בדיוק הייתה תפורה לצרכים אחרים. ומה שקרה זה שבעצם לקחו את אותו הכלי, יצרו כלי דומה שנותן מענה לצרכים קצת שונים מזה. הארגון התחיל לייצר יותר ויותר דאטה בצורה אוטומטית, מבינים שעם הזמן קם צורך שלישי, קם צורך לייצר עותק שלישי של המערכת, באיזשהו שלב הארגון הביא מהנדס מאוד מוכשר שיהיה בעצם אמון על האוטומציה, כי הוא הבין כמה חשוב זה, כמה אוטומציה מקדם אותו מבחינת מדידות ומבחינת דאטה. אבל לצערם אותו מהנדס היה עסוק הרבה במאמצים של תחזוקה, זה מאוד קשה לתמוך בכמה כלים שונים. ההחזר על ההשקעה, על הפעילות הזאת של האוטומציה לא היה מרבי, לא היה טוב כמו שיכול היה להיות. וזאת בעצם הנקודה שאותו מנהל הקבוצה בעצם קרא לי ואמר, האם אתה יכול לבוא לעזור לעשות סדר באוטומציה שיש לנו בארגון? אז התחלנו לעבוד איתם ביחד, בעצם התחלנו את השלב של איסוף הדרישות, אפיון הלקוח, זה אומר להיפגד לשבת עם המנהלים, זה אומר לשבת עם המהנדסים שהולכים לשבת במעבדה ולהשתמש בכלי, לשבת עם אנשים שהולכים לקבל את התוצאות ולשבת ולהתנסות לידיים עם הכלים הקיימים לראות מה טוב ומה לא טוב. בעצם הארגון עצמו בכל התהליך הזה הגדיר כמה וכמה דרישות עיקריות ומרכזיות. דבר ראשון, הארגון הפיק לקחים מהאינפלציה של כלי אוטומציה של כלים שהיו קיימים בארגון, ואמר, אנחנו רוצים פתרון אחד שיפתור לנו את כל הצרכים שיש לנו היום, שאנחנו מולים אליהם היום, ושיאפשר לנו, ושיהיה מספיק גמיש שייתן מענה גם לצרכים עתידיים שיהיו לנו. אנחנו לא יודעים אותם כרגע היום, אבל אנחנו יודעים שעם הזמן וככל שהמוצרים שלנו מתפתחים יותר ויותר, יהיו לנו גם צרכים אחרים. אנחנו חייבים לתת מענה למה שיש היום, חייבים את הגמישות של לענות לצרכים העתידיים. עוד דבר שהיה מאוד חשוב שהוגדר בהתחלה, זה עניין של מי בעצם המשתמשים שהולכים לעבוד עם המערכת. בגדול את המשתמשים של המערכת אפשר לחלק, של מערכת שכזאת אפשר לחלק
קבוצה אחת היא R&D, משהו שחוקרים את המוצר, מאפיינים אותו, בודקים אותו, בסופו של דבר יכול להיות שגם משחררים על בסיס זה ספק ללקוח, גרסה ללקוח, ומשתמשים אחרת, בין המשתמשים שמאוד חשובה להם הגמישות, היכולת לעשות באמת כל מה שהם צריכים, כי הם חושבים שהמוצר, כי רוצים לראות איך המוצר מתנהג בפני מסוים. וסוג אחר שהם משתמשים, זה משתמשים שהם יותר פרודקשן באופי שלהם. זה אומר שהם קבוצה שאחרי לשחרר בורדים, מערכות, צ'יפים ללקוחות, שלקוחות זה בתוך הארגון ומחוץ לארגון, לדאוג שלכולם יגיעו בורדים תקינים, מערכות תקינות, וגם הם צריכים פתרון של אוטומציה, אבל הם צריכים להריץ סט מאוד מוגדר, מאוד מדוד של בדיקות, שלוקח אי זמן, מערכת יחסית סגורה ומייצר להם בסופו של דבר מסקנה, תקין נותנים למעבדה, לא תקין שולחים לתיקון תקין לפרקטור. שני הסוגים של היוזרים האלה צריכים לקבל מענה על ידי אותו מערכת האוטומציה. האוטומציה צריכה לאפשר בעצם לכל מהנדס שקם בבוקר ושפתאום רעיון מפריק לאיזה טסט שהוא הולך לכתוב, כתב אותו, ראה כי טוב, הוא חייב מאוד בקלות להיות מסוגל לעשות שיירינג של זה עם האנשים האחרים בתוך הארגון, אולי כאילו לקוחות, והמערכת צריכה להיות רובסטית. בין אם אנחנו מדברים על משתמשים של R&D שרוצים לבדוק מערכת ב-10 טמפרטורות, 5 מתחים, 18 ערכים של רגיסטרים שונים, וזה טסט שצריך לרוץ 4 ימים לרצף, ובין אם אנחנו מדברים על יוזרים שהם פרודקשן ליין, שמריצים סט יותר מצומצם של דברים, אבל פס ייצור צריך כל הזמן לתקתק, כל הזמן, כל 5 דקות להוציא מערכת, המערכת הזאת, האוטומציה שהם עובדים איתה, צריכה להיות מאוד מאוד רובסטית. אז אלה ככה הדרישות שהארגון מציף, ועוד דבר, הכל צריך להיות ממש במקרה. עכשיו, יש סדר מבחינת הארגון לסוג כזאת של דרישה, לסוג כזאת של קביעה. דבר ראשון, אנחנו רוצים לעשות כמה שיותר ריוז לעבודה שכבר נעשתה, בין אם זה ברמת דרייברים, או איזה קונספטים, או איזה מודולים של אנליזה, שכבר איתו תזכרו, אנחנו לא באנו לתוך חלל ריק, נכנסנו למצב של הארגון, היו מערכות, הן פשוט לא היו מספיק טובות. אז זו דרישה אחת. ודרישה שנייה, כי הם משתמשים רגילים. הם משתמשים רגילים לעבור במטלאב, לכתוב את הטסטים שלהם ב-M-Files. הם צריכים פשוט את התשתית והפלטפורמה הטובה לעשות את זה. עכשיו, למי שמגיע מעולם הזה של אוטומציה, של ATE, של כלים אוטומטיים, זו דרישה מאוד לא סטנדרטית. זה לא המקום שהולכים אליו בדרך כלל שמתכננים סביבת אוטומציה. יש הרבה כלים מסחריים, open source, שהם סביב ייצור של מערכי אוטומציה, הם לא מושתתים על זה. כמו שנאמר, נהנינו לאתגר. אז התחלנו את התהליך שלנו, התחלנו, אספנו כמה דרישות מהארגון, אספנו כמה גם דרישות משלנו. דרישה ראשונה שאני שמתי אותה ככה מאוד מאוד, מאוד למעלה, זה שאנחנו רוצים שהכלי שאנחנו מפתחים, מערכת האוטומציה שאנחנו מפתחים, תהיה כמה שיותר אורתוגונלית לטסטים ולמוצר שבודקים. לצורך העניין, הארגון היום מייצר, מוכר, מוצרי RF, ומחר רוצה למכור מוצרים לצ'יפים למכונות קולה, כי זה נורא משתלם למכור צ'יפים למכונות קולה, הם צריכים להשתמש באותה אוטומציה, היא לא צריכה לחסום אותם, לא צריכה להיות אוטומציה אחרת. כמה שיותר הפרדה בין התשתית והכלי לבין המוצר ומה שהולכים לבדוק. דבר שני, זה שכל מהנדס במעבדה יהיה עצמאי לעשות מה שהוא רוצה, ויהיה עצמאי לדעת שהוא לא דורך לאחרים על הרגליים. אנחנו נגיע בהמשך לראות איך הדברים האלה מומשו בסופו של דבר, אבל חשוב שכל אחד ידע שהוא נכנס, הוא בחלקת האלוהים הקטנה שלו, הוא יכול לחלוק את האחרים, הוא לא הורס לאחרים שהוא נכנס. היכולת לבנות סנאריים מאוד מאוד גמישים, העולם הזה של RF, העולם הזה של אנלוג, אני יכול להחליט שיכול להיות שאני קודם מחליף תדר ואז מחליף את הרגיסטר, או קודם מחליף את הרגיסטר ואז מחליף את התדר, המערכת שלי תתנהג שונה, ויהיה מישהו שיבוא וירצה לבדוק את המערכת בצורה כזאת. האוטומציה חייבת לאפשר לו לעשות את זה, היא לא יכולה להדוות לו צינור צר מדי, שרק פה אתה עובד, אין לך דרך אחרת לך. ארגון התוצאות, אנחנו מדברים על מערכת שהולכת פוטנציאלית, לייצר הרבה הרבה דאטה. אנחנו רוצים שארגון התוצאות יהיה גם כמה שיותר אוטומטי. אנחנו לא רוצים לשלוח את המהנדסים שלנו להעתיק ידנית תוצאות ממקום למקום. זה גוזר זמן שהם יכולים לעשות משהו יותר טוב, זה פתח עצום לטעות. תריץ אוטומציה הרבה זמן, תשלח את המהנדסים להעתיק את התוצאות בצורה ידנית, הם יכולים לעשות לא בכוונה טעות, שתשים את כל התוצאות האלה באור שונה. כלומר, אנחנו רוצים כמה שיותר בצורה אוטומטית לעשות את האיסוף של התוצאות. ושהדיפלוימנט של המערכת יהיה כמה שיותר קל, כל אחד שרוצה להיכנס למעבדה, למשוך את הסביבה ולהתחיל לעבוד, זה תהליך יחסית מיידי ומהיר.
דגש אחד אחרון, שככה כל הזמן נשאר לנו in the back of our mind וליווה אותנו לאורך כל הדרך, זה הדגש על המודולריות. צריך לזכור שאנחנו נמצאים בעולם של חברה שיש לה product lines שיכולים להשתנות עם הזמן. יש לה קו מוצרים מסוים, בהמשך הדרך קו המוצרים הזה הופך להיות ה-layer one של קו של מוצר יותר גדול מזה. אבל לא רק מכיוון המוצר שלנו, לא רק מכיוון ה-DOT. נניח שיש לנו מעבדה שלמה מרוצפת בציוד של אג'ילייט, ונניח שהאוטומציה שלנו תומכת באותו הציוד. מחרתיים אנחנו רוצים להיכנס לפרודקשן והצלחנו להשיג סבאץ' אלקטרוניקס שהוא יותר זול, והוא נותן מענה טוב באותה מידה. אנחנו רוצים שאותה אוטומציה, אני מסיים מסוגל לשלוף את הבלוק של האג'ילייט החוצה, לשים את הבלוק של האלקטרוניקס בפנים, וזה יעבוד באותה צורה. וכל אורך הדרך אנחנו חייבים להיות מודולריים. אז בעצם אמרנו שעשינו את האיסוף של הדרישות, את השלב שבו אנחנו עושים את הכל, ואחרי שלושה, שזה היה שלב שארך שלושה שבועות, אחרי שלושה שבועות בעצם הצגנו את הארכיטקטורה, את ה-high-level design. עכשיו, מבחינתי, אם תצלמו את הדבר הזה בעיניים ותיקחו אותו איתכם, עשיתי חצי מהעבודה שלי. כי אחד, זאת ארכיטקטורה של... לכל מקום שלוקחים אותה למערכת שצריכה לשרת את הארגון לאורך זמן וצריכה לתת מענה להרבה סוגים של משתמשים, הארכיטקטורה הזאת תיתן את המענה הזה. אני אעבור מאוד מאוד מהיר מה יש לנו פה. יש לנו בעצם את הבלוקים הירוקים במערכת, ה-UI שלנו, ה-User Interface, ה-DOT, ה-Logger, ה-External Devices וה-Database שלנו. אלה ישויות לוגיות שיש לי במערכת, בעולם ה-Internet, בעולם ה-Java, אלה האינטרפייסים שלנו. זה רק הם מתקשרים ביניהם. הם לא יודעים לעשות כלום חוץ מלחצין ממשקים החוצה. בלב של זה יש לי את הטסט מנג'ר שלנו, שהוא בעצם המנצח על כל התזמורות. גם הוא דרך אגב בהחלפה, זה שהוא מנג'ר לא משהו לא בהחלפה. והתפקיד שלו בעצם מתקשר עם כל הישויות במערכת, עם ה-API שתוסף ל-DOT והלוגר והדאטאבייס, להכין את המערכת תמיד למצב שהיא מוכנה להרצה של הטסטים, הוא מקבל את ההגדרות של איזה טסטים הוא רוצה להריץ. הוא רוצה לבדוק noise fit, הוא רוצה לבדוק phase noise, ובאיזה תנאים הוא רוצה לעשות את זה, באיזה אוסף טמפרטורות, באיזה אוסף תדרים הוא עושה את זה, והתפקיד שלו לנצח על כל התזמורת ולראות שהכל קורה. עכשיו, מאחורי כל בלוק אבסטרקט, אבסטרקטי כזה, כל בלוק לוגי כזה, כל אינטרפייס, יושב לי המימוש בפועל. הדאטאבייס שלי יכול להיות דאטאבייס שהוא SQL, יכול להיות דאטאבייס שהוא Excel, יכול להיות שהוא MySQL ואין סוף אפשרויות. הלוגר שלי יכול להיות איזה קובץ HTML שאני מציג אותו בבראוזר, יכול להיות קובץ טקסטואלי, יכול להיות שהודעות לוג שלי אני זורק לאיזה פורט של TCP ואיזה סרבר מרכזי שמנהל את כל הריצה תופס את זה. העיקרון כנה לגבי גרסאות המוצר הדיוטי, כמובן דיברנו על הצבדים שאני רוצה להחליף ספקטרום מסוג אחד לספקטרום מסוג אחר. והרעיון פה שכל עוד אני מחליף משהו בבלוקים הספציפיים ולא בבלוקים האבסטרקטיים, לא שיניתי שום דבר בעבודה של הבעיה. לא נגעתי בטסטים ולא נגעתי בקובץ. אז יצאנו לדרך. דבר שאני סיפרתי לכם על ברטס, ברט זה השם של המערכת האוטומציה שלנו, בי זה שם הלקוח, Automated RF Tester. אני מאוד ממליץ גם לתת למערכות שלכם שם, זה מאוד כיף שמישהו בא אליך בבוקר ואומר לך, בואנה, ברט עזר לי, איזה ריצה, ברט לי, זה מאוד נחמד. היינו צוות של ארבעה, היינו צוות מאוד קטן, אבל מאוד נכון, וגם את התמהיל הזה אני אשמח אם תיקחו איתכם, כי הוא פשוט נכון והוא פשוט עובד. עכשיו צריך להבין, עבדנו לפי מיילסטונים של החברה, כולל צ'יפ שחוזר מעפר. לא עלינו, הלוחות זמנים היו יחסית קצרים, רצינו להיכנס מהר מאוד למעבדה עם משהו עובד. אז מי היה הצוות הזה שאפשר בעצם להגיע לשם? דבר ראשון, פונקציה של Project Manager ו-Product Owner, זה איש שמכיר את המוצר עצמו של החברה בצורה מאוד מאוד טובה. הוא מאוד מאוד מכיר את הפרטים של המוצר, הוא יודע מה נכון למוצר ומה מסית אותנו מהכיוון. הוא לא צריך להיות איש אוטומציה, אפילו במקרה הזה עדיף שהוא לא איש אוטומציה, כי יש פונקציה נוספת שנקראת הארכיטקט, שבמקרה הזה זה אידיאלי, שהוא יותר מקצוען באוטומציה מאשר במוצר הספציפי, וככה אנחנו דורכים את השני לרפיים. וכמו שאמרתי, האדם השני בצוות הייתי אני, הארכיטקט, אחראי להגדיר את הארכיטקטורה, אבל גם לשמוע שאנחנו כל הזמן לא סופטים ממנו, וגם מימוש של חלקים מהותיים משמעותיים בתשתית עצמה. ועוד שני מפתחים שהיו חלק מהצוות, שהיו אחראים גם על פיתוח של דברים שהם לא הארדקור תשתיות, וגם של הטסטים עצמם. הם היו ב-75% משרה בשלבים הראשונים של הפרויקט, מהסיבה הפשוטה שהם היו צריכים עדיין לתמוך במערכות הישנות. בעצם לא יכולנו להשאיר את הארגון בלי כלום, ועד שיכולנו לבצע את החילוף הזה, להוציא את המערכות הישנות ולשים את המערכות החדשות, אין מה לעשות. צריך לתמוך גם וגם. זה לא כיף, זה אומר שהם לא היו באוטיליזציה של 100% על בר, אבל זה
להתנגש, ומהר מאוד הצלחנו להתכנס למעבדה ולגרום למעבדה שלנו לצאת במעבדה. אז זה הצוות שעבד, עבדנו בלופים ממש כמו אג'ייל, עבדנו מאוד מאוד מהר בלופים מאוד מאוד קצרים אחד עם השני, ובאמת תוך 4 שבועות הגענו מה-DR, מהארכיטקטורה, כבר עם גרסה שרצה במעבדה. עכשיו, גרסה שרצה במעבדה צריך להבין, זה נותן לנו שני דברים. א', זה לוקח את זה מהנייר והופך אותו למשהו פרקטי. זה אומר שהארכיטקטורה היא לא רק כללית, היא גם תופסת וכבר אפשר להתחיל להריץ את הדברים. קרסום העבודה היא משהו כמו 4-5 טסטים. משמעותית פחות מהטסטים שהתפספו בארצות הברות. אבל זה גם מאפשר לנו לראות שזה מחזיק מים, זה מחזיק מאוד מהר, וגם זה מאפשר לאנשים מהעבודה להתחיל לעבוד, ממש מהר להתחיל לעבוד כבר עם האוטומציה, ולהגיד מה נוח להם ומה לא נוח להם. להתחיל לעשות פידבקים, תשנו את זה או זה, זה משהו שלא היה לנו פעם. זה מאוד מאוד חזק. אני מאוד מאוד ממליץ להגדיר את ה-MVP, את המינימום וייבל פרודקט, שנכנסים איתו למעבדה, להגדיר אותו הכי קטן והכי נכון, ומהר מאוד להגיע כבר לשלב שמריצים. יש שלב בהגדרה של המערכת הזאת, שהכל, במיוחד שהכל מאוד אמורפי בהתחלה, שצריך לקבל החלטות. ולהחלטות שבעיקר היו החלטות שלי, שוב, אני דיבר פונקציה של הארכיטקט במערכת הזאת, ומחלטות שלחות אותנו הרבה פעמים עם מה הייתי רוצה לעשות, למה נכון המצב הזה, לשמור את באמת את העיניים מפוקסים על הכדור. ציינתי שבאנו מהעולם של .NET, מהעולם של Java, עבודה במטלאב, Object Oriented, בקלאסים במטלאב, המאוד קוסם, מאוד מפתה לעומת Native מטלאב. האם נייצר חלק מהקוד שלנו ב-Java או ב-.NET, ונקרא לזה, נעשה לזה אינבוקציה חיצונית. הרבה החלטות שאני צריך לקבל אותן בשלבים מאוד מאוד ראשונים. כמו שאמרתי, החלטות שאותי שיתקחו ממה הייתי רוצה כמפתח או כבעלים של מערכת, למה נכון למערכת ומה נכון למצב. אגב, אנחנו לא עבדנו פה עם אובג'קטורי, אנחנו עבדנו עם נייטיב. עשינו מין להיות בלי ולהרגיש עם. איך אנחנו רוצים לעשות את הדיפלוימנט שלנו? כעץ של M-Files שאנשים מושכים אותו כ-executable. יוני פה דיבר גם על העבודה עם ה-MCR, להיות מסוגל לייצר executable כזה חיצוני. אז מה מטלאב נתן? הדברים הכירים שמטלאב נתן בכל הסיפור הזה. דבר ראשון, גילינו שמאוד נוח לנו להשתמש בלוסטייטינג של מטלאב. בעובדה שכל משתנה יכול להפוך לכל מה שהוא רוצה בכל שלב של המערכת. יחד עם function handles, ייצרנו virtual table מאוד מאוד מהיר ומאוד מאוד יעיל. תכף עליהם תכלס מבחינת קוד מה זה אומר, אבל זה אפשר לנו בעצם לממש את הארכיטקטורה בצורה באמת באמת יעילה ומהירה מבחינת מטלאב. דבר נוסף שזה נתן לנו, כל העניין של לבקש מיוזרים אינפוטים, יוזרים שמגדירים את הטסטים, מגדירים את הסנאריו שהם הולכים להריץ אותם, לקבל מהם אינפוטים כווקטורים, להיות מסוגלים לאבד את הווקטורים האלה בצורה מאוד מאוד מהירה, כי זה מטלאב מצטיין בו. אנחנו מדברים פה, אם אתם זוכרים, יש לנו את ה-Hardcore R&D ויש לנו את הפרודקשן. האנשים של ה-Hardcore R&D הם צריכים הרבה פעמים, הם בודקים את האימון למסכה, בודקים איזה אלגוריתם. היכולת שלהם, העובדה שהם נמצאים בתוך מטלאב, ושמים את הברייקפוינט, עושים את האנליזה ובודקים, וזה לא קורה באיזה אקסקיוטבל חיצוני, למישהו Hardcore R&D מאוד חשובה היכולת הזאת, ואם לא היינו בתוך מטלאב, בעצם לא היינו יכולים לקבל, היינו צריכים כנראה להתחיל להוציא את פסות ולעשות דברים שקצת פחות והאופציה של דיפלוימנט, אני דיברתי כבר על השחרור של קוד או להשתמש בדיפלוימנט. איך בעצם נעשה האינפוט של היוזרים? איך יוזרים הגדירו מה הם צריכים? הדבר ראשון, הגדרנו שהכניסה לתוך המערכת מבחינת מה מריצים היא דרך פורמט של XML. למה? שתי סיבות עיקריות. א', זה פורמט שמאוד נוח ידנית לערוך אותו אם צריך, מאוד מובנה ומאוד נוח ליוזרים להגדיר מה שהם צריכים. אבל סיבה נוספת היא גם מאוד סטנדרטית. זאת אומרת שאם נחליט מחר שאנחנו רוצים שיוזרים את כל הריצות שלהם ינהלו דרך איזה ממשק וובי, כל מה שהווב צריך, כל מה שהדף HTML צריך לייצר לי בסופו של דבר, זה XML בפורמט שבארט יודע לאכול, ואני לא צריך לעשות עוד המורות, אני צריך להתחיל לייצר פורמטים של פרובייטר, הכל מאוד סטנדרטי. ולא אני לוקח זמן להיכנס לתוך הקובץ עצמו, כן? רק נגיד שזה אוסף של הגדרות של טסטים שאני הולך להריץ, עם כל הפרמוטציות שמציירת לי את הטסטים האלה, 3 טמפרטורות, 10 תדרים, 8 ערכים של רגיסטר, בר תבצע את המכפלות האלה, 3 × 10 × 8, וירז לי את הטסט עם 240 פעם. היוזרים יש להם ממשק מאוד מאוד נוח להגדרה של מה שהם צריכים. שינוי בסדר של הפרמטרים בתוך הקובץ, XML לגרום לפרמוטציות שונות, אז אני יכול להגיד מה קורה אם אני מחליף את התדר לפני הרגיסטר או את הרגיסטר לפני התדר. ואני יכול להריץ כמה כאלה שאני רוצה בטור אחד אחר.
הצלחה שלי. זאת אומרת שאני יכול להגדיר פייפליין שלם שהוא כך, בואו, תעשה לו קליברציה, זה XML אחד. תעשה לו וריפיקציה, זה XML שני. תעשה לו פרפורמנס טסטינג, זה XML שלישי. אני בזמן הריצה מנהל את מי אני רוצה, בתחילת הריצה מנהל את מה אני רוצה להריץ את זה. אז הפורמט הזה מאוד מאוד מאוד, מאוד נוח כעבודה, גם באתר של מקוורקס ובפורומים, יש פרסרים מאוד נוחים ב-XML, לא חייבים לעבוד בדורים שלו. קצת איך זה נראה ברמת הקוד. ברמת הקוד בעצם זוכרים שאמרנו שיש לנו אובייקטים במערכת. ניקח את הלוג כדוגמה, כי זה פשוט מאוד, זה מאוד פשוט. אני מגדיר בתחילת הריצה שלי במערכת, structure matlabי נקי לחלוטין, שנקרא לוג. הוא נקרא לוג, אין בו כלום, אני יכול לשים אותו מספר 8 כרגע, אני לא עושה משהו דבר. בהמשך אני שואל את היוזר, תגיד, איזה לוג אתה רוצה לעבוד? היוזר יכול לבוא ולהגיד לי, עכשיו אני שואל את היוזר, זה יכול להיות דרך GUI, יכול להיות דרך קובץ קונפיגורציה, זה יכול להיות דרך איזה סרבר שבעצם אחראי לתזמן את כל התחנות. היוזר אומר לי, אני רוצה לעבוד עם לוג שהוא טקסטואלי. בתוך הסטרקצ'ר הרקע הזה, הרקע הזה של, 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 של לוג, אני בעצם מוסיף לו ממבר שנקרא RightLine. זה בסך הכל ממבר של סטרקצ'ר. אבל אני קושר אותו בעזרת הנדל לפונקציה שנקראת לוג טקסט RightLine, שיודעת לנהל לי כתיבה לקובץ, טקסט של לוג. כנ"ל, יכולתי גם להחליט שאני קושר את אותו לוג RightLine לפונקציה שכותבתי ל-HTML. וכו וקודם, אם אתם מבינים שאם הולכים את זה לכיוון הדאטאבייס, לכיוון הגרסאות שונות של QT ו-DUT שונים, אנחנו מקבלים בעצם עטיפה מאוד נוחה של אבסטרקציה למה שקורה בפועל. כי כשאני בא לכתוב את הטסטים, זה כבר בתוך טסט, אני אומר לוג, נקודה RightLine, סוג ההודעה, עם information, error, debug, אני יודע את מה שכתב, והטקסט, בגלל שקשרתי את זה מראש לפונקציה מסוימת כזאת או אחרת, אז נוח לי, אז אני לא צריך לשנות שום דבר בטסט עצמו כשאני משנה את ה... כשאני בוחר לעבוד עם תשתית אחרת. זה ככה מאוד מעניין. אז אמרנו כבר מה היוזרים מקבלים, מקבלים את היכולת לייצר באמת סנאריונים מאוד גמישים, מקבלים רפרנס מנואל מאוד דק, וברור שאומר איך משתמשים בקומפוננטות השונות במערכת, ומעבר לזה הם חופשיים לכתוב את הטסטים שזה בעצם היציבות שלהם. הרבה פעמים צריך בפעילויות כאלה גם לא רק לשאול מה היוזרים קיבלו, אלא מה המנג'מנט, מה ההנהלה קיבלה כדי להצדיק את הפעילות הזאת. אז דבר ראשון, בעצם העובדה שיצרנו הפרדה מאוד ברורה בין הטסטים לתשתיות, מאפשר לבנות צוות תשתיות לעומת צוות טסטים, שני מקצועות שונים לחלוטין. ויותר מזה, לגייס אנשים לבנייה של טסטים, אנשי QA, ולידציה, DVT, אינטגרציה, כל ארגון זה נקרא אחרת. אבל יותר מזה, זה גם נותן עצם זה שיודעים שיש התשתיות, אנחנו לא נוגעים בהן לעיתים קרובות, אלא כותבים הרבה טסטים, התשתיות משתנות לעיתים יחסית מאוד רחוקות, נותן להנהלה ראש מאוד שקט לגבי האמינות של כל סביבת האוטומציה, רק מעצם העובדה שיצרנו את ההפרדה הזאת. יוטיליזציה יותר גבוהה של ציוד, שוב יש לנו פה ציוד מעבדה שיכול עכשיו בצורה רובסטית לרוץ, עוד בנייט, עוד וויקנד, עוד משמעות די, זה לא משנה מה. אז כבר אנחנו מנצלים את הציוד שכבר קנינו בצורה הרבה יותר טובה. ומשהו מאוד מעניין שקרה יחסית לא הרבה אחרי שהפרויקט התחיל, נוצר מצב בארגון שאנחנו צריכים בעצם, הם צריכים לעשות, לבדוק ולשחרר 1,000 בורדים ללקוחות. זוכרים שדיברנו על פרודקשן יותר? צריכים לבדוק ולשחרר 1,000 בורדים ללקוחות. זו פעילות שבדרך כלל בתוך ה-R&D משפיטה לך שלושה סטאפים לכמה ימים טובים אם מתבצע טוב. עכשיו בגלל שהייתה לנו סביבת אוטומציה שהיא גם רובסית וגם קלה לגמור לתפעול, הארגון זיהה צוות שיותר באוריינטציה של הארצות, שנמצא בכלל בארצות הברית, ואמר לו אותו הצוות, קח את הכלי, עשה להם הדרכה מאוד מאוד מהירה, זה מה שאתם מריצים, תחזירו לנו את העובדים ואת הלא עובדים. עכשיו, מבחינת אותו ארגון, תחשבו על זה, כבר אותם שלושה סטאפים שהיו צריכים משפטים, הם לא משפטים. הכוח אדם שאמור להתעסק עם זה יכול להמשיך לעשות ב-R&D. כלומר, קיבלנו ממש extension של ה-R&D שלנו, בחינם. רק יכולנו להוציא את הפעילות הזאת החוצה. אנחנו תכף מסיימים, רק ככה החיים מבארט במסגרת אותו ארגון. אז אמרנו שיש לנו אוטומציה מלאה מהשלב של האקסלים ברמת הסיסטם ועד לשלב של העיסוק והניתוח של התוצאות. אוטיליזציה יותר גבוהה של הציוד במעבודה. 20 עמדות שונות מריצות כל אחת משהו, כל אחת סט של טסטים אחר ואף אחד לא מנגש עם אף אחד, כולם מושכים את אותו עץ. אבל אחד הדברים הכי מעניינים, שכשהתחילו לדבר על הפרודקט ליין הבא, בעצם אמרו, מה נעשה מבחינת אוטומציה, אם נייצר עותק של ה... כי בכל זאת זה מוצר קצת אחר.
האם ייצר עותק אחר של הסביבה, או שנשתמש באותה אוטומציה. בגלל המודולריות שזה במאמץ שהוא באמת בעיקר פקטורים, באמת בסדר גודל של בין שבוע לשבועיים עבודה, אותה אוטומציה תומכת עכשיו בשני הפרודקט לינס. כלומר, אנחנו לא צריכים עדיין, אנחנו בקור בשני מוצרים שונים, אני לא מדבר על קונפיגורציות עדיין, ואוטומציה אחת נותנת מענה לכל. זה גם, המאמץ היה כל כך קונטיין מבחינת אוטומציה, שהצ'יפ, האוטומציה עצמה מוכנה חודשיים לפני שהצ'יפ בכלל חוזר מהפאב. אחד הארגון, ראש הקטע דע שכשהצ'יפ מגיע, יום אחרי שאפשר לחבר אותו לחשמל והוא לא מתפוצץ, אפשר להתחיל לבדוק אותו. מה איתנו? אנחנו אתם זוכרים, היינו גוף חיצוני בעצם, באנו לעזור לאותו ארגון. אנחנו כבר לא שם, הוא לא בים, אבל אנחנו כבר לא שם. מהסיבה הפשוטה שהצוות שם מספיק אוטונומי עכשיו בשביל לייצר לו את כל מה שהוא צריך. מדי פעם יש שיחות טלפון, מדי פעם, אם צריך, אנחנו באים לדברים יותר ספציפיים. אבל תחשבו על מצב שארגון מגייס, מחליט להרים פעילות כזאת של אוטומציה, מגייס צוות שמתמחד באוטומציה. אחרי שישה חודשים שהעבודה, הפעילות כבר יורדת מאוטיליזציה מלאה, מה אתה עושה עם הצוות הזה? יש לך פרויקט אחר להכיל אותם, יש לך מקום להגיר אותם, או שאתה מפטר אותם. זה שאנחנו פה גוף חיצוני ואנחנו לא חלק מהארגון, מאוד קל לארגון להגיד תודה רבה, נתקשר שנצטרך, וזה עובד ממש טוב. זהו, אני את שלי סיימתי. אם עניין אתכם בנושא הזה, אם נשתורים ועוד שתרוצים לדעת, יש לנו סרטנאות של אוטומציה שמקורות אצלנו במשרדים, חינמיות לגמרי, מקורות פעם ברבעון, הקרובה היא באוקטובר והיא כבר מלאה, אבל כל רבעון אנחנו נותנים אותה כזאת. יש לנו את המדריך של ה-7 mistakes, 7 טעויות, נשמח לתת אותו. מי שרוצה להיות איתנו בקשר ולקבל את המדריך הזה, זה בסך הכל לשלוף כרגע לטלפון, לשלוח אס-אמס עם המילה אאוטו, AUTO, רווח עם האימייל שלכם, כמו דוגמא פה, זה לא כוכב נולד, זה אס-אמס רגיל. לשלוח אותו מיידית, תקבלו את המדריך, ומיידית נוכל להיות איתכם בקשר, ולהודיע לכם על פעילויות אוטומציה שקורות אצלנו, שולחנות הגורמים ודברים האלה. שאלות? מה הזמן? תודה. תודה רבה.